היום רבותיי בסייעתא דשמיא, בימים האלה, בימים שאנחנו מכינים את עצמנו למתן תורה. ימים שכותב עליהם שיבולי הלקט, על הפסוק תעבדון את האלוהים, אומר השיבולי הלקט תעבדו נון. תעבדו נון. אם אנחנו עובדים 50 יום, אז אנחנו יכולים לקבל את התורה. הימים האלה ימים מובהרים מאוד שהרשש כותב בספר נהר שלום בדף למד ב' עמודה ג', שימי העומר בהם תלוי כל השנה כולה. הרבה נהגו לעסוק בפרקי אבות, הרבה נהגו לעסוק בספר משלי, והתלמידי חכמים נוהגים לעסוק בימים האלה בהלכות תלמוד תורה. הגאון הרב בן ציון אבא שאול בעל האור לציון היה מנהגו בישיבת פורת יוסף ללמד את האברכים ובני התורה כל שבוע בימי ספירת העומר בהלכות תלמוד תורה. כך היה תקופה בימי חייו. ולכן חשבתי הפעם לבוא וללמוד אתכם, כל פעם אנחנו תופסים הלכה אחת מלכות תלמוד תורה. מה יותר גדול מללמוד תורה? כתוב בגמרא ברם במסכת ברכות, דף למד ב' עמוד ב', ארבעה דברים צריכים חיזוק. אומר רש"י שיתחזק בהם בכל כוחו, אחד מהם, עסק התורה. תמיד, בכל גיל, בכל מצב, בכל יום, בכל זמן, תמיד אנחנו צריכים לפאר ולרומם את התורה. הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, דף ט"ז, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. זאת אומרת, הכלי, הנשק, הטוב ביותר לנצח את היצר הרע, זה לשבת לעסוק בתורה. ככה למדנו בגמרא בעשרות מקומות, מהם בגמרא במסכת ברכות, דפי עמוד א' למעלה. הגמרא אומרת שם לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, אם ניצחו מוטב, אם לאו יעסוק בתורה, אם ניצחו מוטב, אם לאו יקרא קריאת שמע, ניצחו מוטב, אם לאו יזכיר לו יום המיטה. החיים אמרו בסוף יזכיר לו יום המיטה. אבל את ההתחלה, זה לשבת ללמוד תורה. בכל 48 קנונים שהתורה נקנית, שמנהג בעלי המוסר לעבוד כל יום ממאה הספירה, כל יום על קניין אחד. אבל ביום ה-49, כל 48 קנונים עובדים עליהם ביחד. מה הקניין הראשון? תלמוד. גם בברייתא המפורסמת של רבי פנחס בן יאיר, בגמרא במסכת עבודה זרה, בדף כ' עמוד ב', שהגמרא אומרת שמה, תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, זהירות מביאה לידי, עד שבסוף מגיעים לרוח הקודש ולתחיית מתים. הדבר הראשון, הקניין הראשון, אומר רבי פנחס בן יאיר, דבר ראשון זה לשבת וללמוד תורה. וזכינו שהתלמוד שלנו, הבבלי, הירושלמי, הזוהר, המדרשים, כל ספרות חז"ל מלאה, אפשר להגיד, הכי הרבה, כמעט באחריות מלאה, הדבר שהכי הרבה חז"ל מדברים עליו זה עניין של לימוד תורה. בלימוד תורה יש הרבה חלקים, יש הרבה עניינים. זה מצוות ידיעת התורה, מה ללמוד, איך ללמוד, כמה ללמוד, באיזה אופן ללמוד, איזה צור, מלא נושאים יש בהלכות תלמוד תורה. היום אנחנו נתפוס הלכה אחת מהלכות הרמב״ם, בהלכות תלמוד תורה, בפרק א' הלכה י'. ועליה היום אנחנו רוצים לדבר. הרמב״ם כותב, עד מתי חייב אדם ללמוד תורה עד יום מותו? שנאמר, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך. וכל זמן שלא יעסוק בלימוד, הוא שוכח. וככה פוסק מרן בשולחן ערוך ביורה דעה, בהלכות תלמוד תורה, בסימן רש מ"ו, סעיף ג'. כלומר, אומר הרמב״ם, עד מתי חייב אדם ללמוד תורה? מה השיעור שאדם צריך ללמוד תורה? אם כבר סיימתי את כל השס, ולא רק סיימתי, אני גם יודע כבר את כל השס. האם אני נפטר ממצוות תלמוד תורה, או שעדיין רובצת עליי החיוב? אומר הרמב״ם, עד מתי חייב אדם ללמוד תורה? אתה יודע עד מתי? עד יום מותו. עד היום המיטה שלך. עד ועד בכלל. כולל יום המיטה. למה? שנאמר ופן יסור מלבבך כל ימי חייך. אז כל רגע ורגע שאדם חי, הוא חייב לעסוק בתורה. זה חובה, זה זכות, זה מצווה, זה תענוג. האגלטל כותב בהקדמה שלו, שאם אדם לומד תורה והוא לא נהנה מלימוד תורה, חסר במצוות התלמוד תורה. מצוות תלמוד תורה בשלמות זה כאשר אתה מרגיש מתיקות התורה. איך כתוב? אנחנו מתפללים כל יום. וערב נא השם אלוהינו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל. יש בהלכות תפילה בספר זמנים
שם רבנו מנוע, בספר אהבה, שם רבנו מנוע כותב פירוש אחר לגמרי. אני, מה הפשטות שאנחנו מכוונים כל יום בתפילה? מה זה והערב נא השם אלוהינו דברי תורתך בפינו? מה הפירוש? ריבונו של עולם, תן לי להרגיש מתיקות התורה. אני, כשאני כותב מאמר, תשובה הלכתית, איזה עניין, אז באותו יום כשאני מברך ברכות התורה, אני לא רק מכוון בברכות התורה, אלא אני מכוון על הנושא שאני לומד בו. ריבונו של עולם, אני עכשיו כותב במחשבה, עכשיו אני כותב בהלכה פלונית. בפלוני שטבע בר מינן בכנרת, בר מינן, ובדיוק עכשיו הגיע ערב שבת, האם בכל זאת ברגע שמגיע השבת, האם אני צריך להמשיך לבוא ולחתור ולחפש, אני מדבר על החברה היהודית, לא מדבר על גויים שיחפשו, האם אני צריך כיהודי לעמוד בשפת הכנרת ולהמשיך לחפש את אותו מת שנפטר? או לא? או ברגע שמגיע השבת, אני לא צריך לחפש, ואין כאן. צד אחד לומר, בטח שצריך לחפש למה ביזיון המת, שהמת יבוא לידי קבורה. צד שני, צד שני, לא, בוודאי במקום שוודאי כבר מת. זה, באב האמינה, זה כבר סביר להניח שכבר עבר 24 שעות או יומיים ולא מצאו אותו, שלא נדבר על אלה שמצאו אותם רק אחרי שבוע בקרקעית הים. במקום שאין חשש, שראו שהוא מת, אבל לא יודעים איפה הגופה שלו נפלה. האם נחשוש פה לביזיון המת, וביזיון המת הוא דוחה שבת או לא? ברגע שמגיע השבת, אסור לנו להתעסק עם המת. מת הוא מוקצה. לא יצויה ובואו יתפסו אותו. אז מה, הוא מוקצה. איך תזיז אותו? לא רק זה. לא רק זה. מה תגיד? כל רגע ורגע אנחנו מפסידים מצוות קבורה. קבורה היא מדאורייתא, כתוב הפסוק, כי קבור תקברנו. הגמרא דורשת בסכת סנהדרין דף מ"ו, הגמרא מביאה כמה פסוקים ללמוד, שמצוות עשה מדאורייתא זה מצוות קבורה. אולי זה שהוא נמצא בתוך המים, זה גם נקרא קבורה. מי אמר שאני צריך לטרוח ולהוציא כסף, אפילו ביום חול? אז נגיד עכשיו, אני כותב תשובה על הנושא הזה. כן? כתבתי תשובה על הנושא הזה. תשובה מאוד מעניינת. אז אני, תאמין שאני כותב עכשיו תשובה כזאת, ואני מסתבך, ואני לומד את הראשונים והאחרונים, ואני לא מוצא את שביל הזהב, מה אני עושה? אני, כשאני אומר וערב נא, זה ריבונו של עולם, במחשבה, ריבונו של עולם, אני אומר וערב נא, וערב נא, ריבונו של עולם, שיהיה לי מתוק הלימוד, שאני אבין את הלימוד, שהכל יהיה לי, שאני לא ארגיש את הזמן, אין, פתאום אתה רואה 5 בבוקר, פתאום אתה רואה 5:30, שבוע שעבר, 5:45, פתאום שמתי לב שרבע לשש, ישר רצתי להספיק את הנץ, כמעט לא הספקתי את הנץ, כבר היה מאוחר מאוד. אתה לומד, לומד, וערב נא ריבונו שם, תן לי שיהיה לי מתיקות מתוק, מתוק, שיהיה לי בלימוד מתוק. זה הפשטות. רבנו מנוח לא מסביר ככה, אבל. רבנו מנוח מסביר, שכשאתה לומד תורה, אתה מרגיש פתאום נערם, נערם ונערם לך קושיות. פתאום אתה מסתבך. מה פירוש בתוספות? אתה לומד את התוספות, אתה מבין ככה. אתה רואה האחרונים, הבינו את התוספות אחרת. אתה אומר, רגע, או אני לא הבנתי, או אותו גאון שהיה לפני 200 שנה לא הבין את התוספות. מי לא הבין את התוספות? סביר להניח שאני לא הבנתי את התוספות. רגע, אבל אם לא הבנתי, יש לי פה קושיה על מה שהוא אומר. ולפי מה שהוא אומר, יש לי פה סתירה בין התוספות, בין דיבור לדיבור. זה היה לי שבוע שעבר. בסוף הגעתי למסקנה שהוא טועה ואני הצודק. טוב, אחר כך אמרתי, טוב, אולי עד כדי כך, אחרי זה מצאתי, אחרי יומיים, מצאתי, רב שלמה זמן נוירבך, בדיוק מבין בתוספות כמו שאני הבנתי. אמרתי, יופי, אם אני הבנתי כמו רב שלמה זמן, זה בסדר. עכשיו, אותו גאון, גאון עצום היה, הביא ראיה מהתוספות מהלשון בשביל להביא לדין שלו. אבל חביבי, אתה לומד וזה נראה לך אחרת לגמרי. מה קורה? אומר רבנו מנוח, אחרי שאתה לומד, נערם לך קושיות. ואז כשאתה בא ללמוד מהנושא האחר, אתה אומר, רגע, מה עם מה שהיה אתמול? ועכשיו אולי יהיה עוד הפעם בדיוק את אותו סיפור, עוד פעם הכל יחזור עליו. איך אני ככה יכול ללמוד? אומר רבנו מנוח, זה מה שאתה אומר לקדוש ברוך הוא. וערב נא השם אלוהינו דברי תורה דרך בפינו ופיות עמך בית ישראל, ריבונו של עולם, תשקיע ממני את הקושי שהיה לי אתמול. בשביל שהיום אני בא ללמוד, זה מבחינתי יהיה, וכל יום ויום יהיו ביניך כחדשים. למה אם אני אזכור את הקושי שהיה לי אתמול ושלשום, אני לא אוכל ללמוד. דומה לזה אומר רבי יעקב אבו חצירא בביאור שלו על האגדה, שם המרור זה שאנחנו אוכלים על שומה. אז הוא מסביר שהמרור זה הכוונה, זה התורה. ולכן מרור זה גימטריה מוות, למה? בשביל שאדם ילמד תורה עד יום מותו. ומתי אדם קונה את התורה? דווקא שהוא מתמסר אליה. ואין אדם
זוכה לתורה, אלא עד שהוא ממית עצמו על התורה. אומר רבי יעקב אבוחצירא, בספרו בגדי עשרה דלגדה של פסח, שהמרירות שיש לאדם, יש פה בגדי עשרה? איך בית הכנסת מרוקאי בלי בגדי עשרה? רבי יעקב אבוחצירא כותב, אם יש פה אני אפתח לכם בפנים. אומר רבי יעקב אבוחצירא שהמרירות, וזה חיזוק גדול, ולכן יש עניין לקרוא את המשפט הזה מתוך הספר, כך הוא כותב שם אבל, המרירות שיש לאדם בלימוד התורה ובעבודת השם, היא מתוקה לנו. כך הוא כותב. כי אחרי שזה מרור, בסוף זה נהיה מתוק לך. ולכן, כך מסביר רבנו מנוח, בהלכות תפילה, את נוסח הברכה של בערב להשם, אלוהים לדבר את תורתך בפינו. זאת אומרת שכשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, הוא צריך לבקש מהקדוש, כך הוא אומר, שהקדוש, שאדם מבקש, ריבונו של עולם, שיהיה לי, את הקושי שהיה, שאני לא אזכור את הקושי הזה. ואז אם אני לא אזכור את הקושי, ממילא כל יום, כל פעם שאני אבוא ללמוד, הכל יהיה לי בהתחדשות, הכל יהיה לי בחדש. זה נפלא מאוד הפירוש שלו, נפלא מאוד. אף על פי שאמרתי לכם, הפירוש הפשוט זה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיהיה רק מתיקות התורה. הנה זה. רבנו מנוח נמצא בהלכות תפילה בפרק שביעי הלכה יוד. בהלכות תפילה. שם הוא כותב. למה זה שם? כי הרמב"ם מאיפה קבע את הלכות ברכות התורה? בתוך הלכות תפילה. אני לפני שנים כתבתי בזה, למה הרמב"ם כתב את זה בהלכות תפילה ולא כתב את זה בהלכות תלמוד תורה. אז אני הסברתי, כתבתי כמה תירוצים. כמובן זה על דרך דרש. אבל גם זה יפה מאוד. אחד התירוצים שאני תירצתי, למה הרמב"ם קבע את הלכות ברכות התורה בהלכות תפילה? כי הרמב״ם רצה להגיד לך שכשאתה מברך את ברכות התורה, תעשה את זה בצורה של תפילה. ולא רק בצורה של ברכה. הרמב״ם יכל לכתוב את זה בהלכות ברכות. איפה הרמב״ם כתב הלכות שבע ברכות, אתם יודעים? לא בהלכות חופה וקידושים. לכאורה הרמב״ם שכותב הלכות של שבע ברכות, איפה הוא צריך לכתוב את זה? בהלכות אישות. בהלכות נישואין, שם תרשום את זה, בדיני אישות. לא, הרמב״ם כתב את הלכות שבע ברכות, איפה בתוך הלכות ברכות. למה? כי שבע ברכות זה דין ברכה. זה קבוע בנישואין. אין בעיה, קבוע בנישואין, אבל אני כותב לך את זה בתוך הכותרת של הלכות ברכות. גם זה הלכות ברכות התורה, איפה היית כותב את זה? או בהלכות ברכות, כמו שכתבת את הלכות שבע ברכות ושאר ברכות, או שתכתוב את זה בהלכות תלמוד תורה. אז אני אמרתי מוסר שהרמב״ם רוצה ללמד אותנו שבדווקא אני כותב לך את זה בלכות תפילה, לא רק פשטות בשביל להסמיך את זה לתפילה. ואז הוא אדם שקם ב-12 בלילה ללמוד תורה, הוא לא מברך ברכות התורה? בטח שהוא מברך ברכות התורה. אז למה זה בלכות תפילה? הרמב״ם מה להגיד לך? שכשאתה מברך את ברכות התורה, אל תברך את זה כמו שהכל נהיה בדברו וכמו בורא פרי העץ. אלא תברך את שהכל, גם זה חשוב מאוד, אבל ללכות ברכות התורה, אתה צריך להתחנן לבורא עולם, לבקש ממנו. יש לך מרגליות מול העיניים, אתה מבקש לבורא עולם, תן לי את המרגליות האלה. אני חושב שזה פירוש אמיתי בסייעתא דשמיא. הנה, ככה מסביר, תראו את הלשון שלו. מצאת בגדי עשרת? הערב נא, אתם יודעים כמה ספרים צריכים שיהיה פה דחוף? הערב נא, בעזרת שם, בקרוב בבית מדרש הגדול. אומר רבנו מנוח, איפה? בהלכות תפילה, פרק שביעי, הלכה יוד. מה זה הערבנה? שימו לב למילים. הערבנה, פירוש. תמיד שהראשונים כותבים פירוש, דעה לך, הם באו לשלול פירוש אחר. כלומר, איזה פירוש הוא בא לשלול? את הפירוש הפשוט, שאני מסביר. מה הוא מסביר? פירוש, שאחר הבנתם, ישבתי, למדתי כל הלילה. היה לי קשה, לא הבנתי את הלימוד, הרגשתי עייפות, מסרתי את הנפש. אומר רבנו מנוח, שאחר הבנתם, אחרי שכן הבנתי בסוף את הלימוד, כי הרי כמים לפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, אומר רשי ביבמות קוף י"ז, אומר רשי, לפי איך שאתה משים פנים על התורה, ככה התורה מחזירה לך פנים בחזרה. התורה היא כמו מראה. איך שאתה מתנהג אליה? ככה היא מתנהגת אליך. ככה רשי כותב בבמות קופי זין עמוד א', ודומה לזה, רשי אומר גם בסנדרין דף צדיתת עמוד א', עמוד ב', בטור הראשון. ככה רשי כותב גם פה וגם פה, הכל אחד יש בזה מה שאין בזה. אומר רשי, פה שתי לשנות, אומר רשי, הנה. בדברי תורה כתיב, לפי פנים ולב שאתה נותן לתורה,
לבך עומד לך להעמיד גרסה. אם יגעת בה תמצא, אם לא יגעת לא תמצא, כי אין דברי הגמרא במסכת מגילה דף עמוד ב', רק פה רש"י הביא לנו נוסחה חדשה להסביר מה זה לזכות לתורה. אתה רוצה לזכות לתורה? לפי פנים ולב שאתה נותן לתורה. מה זה פנים? במי אתה מוצא את דברי תורה? במי שמשחיר פניו. כמו שכתוב בגמרא בעירובין כ"ב עמוד א' למעלה. מה זה לפי פנים ולב? מה זה לב? כמה לב אתה מוכן? איך שלמה המלך אמר? אחר הקדוש ברוך הוא אמר, נתתי לך, הלב שומע. כתוב בספר מלכים, הקדוש ברוך הוא אומר לשלמה. כמה לב אני מוכן לשים, לתרוח, בשביל לזכות לתורה? בשביל לקצור את הפירות אתה צריך פחות לישון, פחות לאכול, יותר לעמול, יותר להתחנן, יותר לבקש מהשם. לפי פנים ולב שאתה נותן לתורה, ליבך עומד לך להעמיד גרסה. אתה רוצה שהתורה תיתן לך חזרה, אבל בוא תראה, מה שאתה תיתן לה, לפי זה מה שהיא תיתן לך. אומר רבנו מנוח, פירוש, הוא מחנה ריבותינו הראשונים, הוא כתב ספר המנוחה. אז במהדורת פרנקל הם הכניסו את ספר המנוחה בפנים. לפני כן זה היה כספר בפני עצמו. הערב נפרו שאחר הבנתם יהיו לנו ערבים ומתוקים ונשכח כל העמל שעמלנו בהם וישוב לנו העמל ההוא למנוחה ועונג, שאם לא כן לא יהיה עמלו בתורה. ואיך יהיה זה אם שכלנו יצא מן הכוח אל הפועל ונבין הדברים כאשר הם? וזהו שתקנו לומר יודעי שמך. אז הוא מסביר פה עוד כמה פרטים בנוסח של ברכות התורה, אבל זה רבנו מנוח שחיפשתי להגיד לכם. בלכות תפילה, פרק זין, הלכה יוד, אומר מה זה הערב נא, היא רצון שאחרי שאני למדתי והשקעתי ויגעתי, באמת שאני ארגיש את המתיקות. טוב, אני מבקש להרגיש את המתיקות. איך? על ידי שאני אשכח את מה שהיה לי קשה, כי אם אני לא אשכח, איך אני אעמול יום למחרת עוד הפעם? זה פירוש נפלא מה שאומר רבנו מנוח. והפירוש הזה הוא הרגיש על עצמו, ולכן הוא פירש ככה. הוא הרגיש שכשהוא למד, הוא הרגיש פתאום קושי. זאת אומרת, ריבונו של עולם, שאני לא ארגיש את הקושי הזה שהיה לי אתמול. שאני אשכח מהקושי, בשביל שכל יום יהיו בעיניך כחדשים. אני חושב שזה התוכן בדברי חז"ל, שכל יום יהיו דברי תורה בעיניך כחדשים, מה שכתוב במסכת ברכות, דף סמך ג' עמוד ב'. וזה מה שאנחנו לומדים כאן בהלכה. לומדים כאן בהלכה, שאדם, עד כמה הוא חייב ללמוד תורה? עד יום מותו. שנאמר, אומר הרמב״ם, פן יסורו מלבביך כל ימי חייך. כל ימי חייך, כל זמן שאתה חי, אתה עוסק בתורה. וכל זמן שלא יעסוק בלימוד, אם יש איזשהו זמן שאתה מוותר ואתה לא הולך ללמוד, אתה שוכח את התורה. איך כתוב בגמרא שמה, בירושלמי, מסוף ברכות, בדף סמך ח' עמוד א'. אם תעזבני יום, ימים מעזבך. ככה לשון גם הספרי בפרשת עקב. ימים, אם אני אומר לך ימים, אז כתוב ימים. ברכות, סמך ח' עמוד א' בירושלמי. תביא, תראה לו, יאמין לי. כך כתוב בירושלמי. נכון, יש גרסאות יום, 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 יומיים, אבל בנוסח שלנו בירושלמי כתוב, אם תעזבני יום, ימים מעזבך. ככה כתוב גם ברש"י במסרת ברכות, דף ה עמוד א', הגמרא אומרת שם, תעיף עיניך בו ועינינו, אין עוף אל התורה, ברגע שאתה מסיח רגע דעת אחת מן התורה, ממילא אדם שוכח, חס ושלום את הלימוד. ימים זה יותר מיומיים. בטח יותר מיומיים. ימים מעזבך, זה הרבה יותר חמור. הנוסח שאני אומר לך הוא הרבה יותר מחייב. זה הדף האחרון של הירושלמי. דף סמך ח' עמוד א', גימטרי החיים. הנה. הנה, אומר הירושלמי, אמר רבי שמעון בן לקיש, מי אמר את זה ריש לקיש? במגילת חסידים מצאו, היום מגילות שהיו כותבים הראשונים, מצאו, כתיב, יום תעזבני, ימים עזבקה, תראה לו, הנה, מהיום תגיד ימים עזבקה. תגיד מה, מי אמר לך? תגיד הייתי בשיעור, מה זה ירושלמי מפורש, מה פירוש? אל תגיד היית בשיעור, תגיד להם אני יודע, זה ירושלמי מפורש. יאו, יגידו, הנה הוא בקי בירושלמי גם.
וכל זמן, אומר הרמב״ם, שלא יעסוק בלימוד, הוא שוכח. וככה למדנו, דומה לזה גם במסכת ברכות, בדף ה', ככה ראינו במגילה דף י' ח', ככה ראינו בחגיגה דף ט' ועמוד א', נוחין לאבדן דברי תורה, נוחין לאבדן ככלי זכוכית. כמה אתה קונה את התורה? עד שאתה קונה משהו, עד שאתה קונה, פתאום טרק, הכל נשבר. שבוע שעבר קנינו קד, למה ידיע חור קיץ, אז רוצים קד לשים שיהיה קר. היום יש בתים כבר לא משתמשים בקדים, יש לכולם כבר מיני בר. אני אין לי מיני בר, יש לנו קד, אז קנינו קד. עוד לא עבר יומיים, טרק נשבר, השתבח שמו. ברוך השם, שאני חושב שיש מי ששובר. אבל דברי תורה קשה לקנותן, אבל לאבדן, כמו כלס זכוכית, טרק, נפל, נשבר, תוך שנייה. אפילו לא על הרצפה, נפל על השולחן. כבר נשבר, השתבח שמו. אומר הרמב״ם, בכל זמן שלא יעסוק בלימוד הוא שוכח. כלומר, אדם צריך כל הזמן לעסוק בתורה הקדושה. וכמה שאדם יותר יעסוק בתורה, כך יהיה יותר זכירת התורה. וכשהוא עולה לקומה שנייה, כמו שכתוב במדרש משלי, כמו שמביא הביאור הלכה, בקופלון ה', השואלים אותו, מה למדת? למדת תורה? תגיד, מה למדת? אתם זוכרים שעשינו פה את הסדרה על השאלות ששואלים את האדם בבית דין של מעלה? אז דיברנו שמה. נסעת ונתת באמונה, אחר כך מה שואלים? עסקת בתורה. והסברנו שעסקת בתורה, אומרים לו, עסקת בתורה, בזה נגמר. לא, אומרים לו, אדוני, עסקת בתורה, מה? מה עסקת? בוא תדבר, תספר מה עסקת. לכן, אם האדם, אם האדם יישב ויעמול בתורה כל החיים, אז הוא יוכל להמשיך אחרי 120 שלו, מהישיבה לישיבה, מחיל אל חיל. וזה הסוד של הגמרא בברכות סמכדל את עמוד א', ילכו מחיל אל חיל. תלמידי חכמים אלה מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אבל בשביל זה אדם צריך שיהיה לו רציפות בלימוד. והוא לא יכול להגיד, הגיע היום הפטירה, ואני כבר לא לומד תורה. מי לנו גדול ממשה רבנו? 13 ספרי תורה, 13 ספרי תורה הוא כתב מתי? ביום פטירתו, ביום אחד. ורבותינו הראשונים, בעלי התוספות והראש במסכת מנחות, דנים בדף למד, איך הוא כתב, הרי הוא נפטר בשבת, איך הוא כתב בשבת, פירושים. כתוב שהוא למד, כתב 13 ספרי תורה. אתה יודע, איזה לך לימוד תורה יותר מזה, מלבד כל מה שהוא עשה, והלך ללמד את העם חוקים ומשפטים, ולפייס את כל בתי ישראל, כמו שכתוב במדרש, כמו שמביא רבנו בחיה עליו השלום. זה היה מהלך מיוחד שמשה רבנו עליו השלום. נו, משה רבנו מה עושה ביום מצלקותו? הולך, עוסק בתורה. הוא לא היחיד. ככה אנחנו רואים אצל רבי שמעון בר יוחאי בסוף הידרא זוטא, שביום מצלקותו מה הוא עושה? הוא יושב ועוסק בתורה. הוא מגלה את סודות התורה. ככה אנחנו רואים, כמו שכתוב בהידרא זוטא שם, בדף רש צדי וו ורש צדי זין, כל הסוגיה שם בזוהר, בסוף פרשת האזינו. כמו שרבי שמעון בר יוחאי ככה עוסק בתורה, ככה אנחנו מוצאים אצל דוד מלכה משיחה במסכת שבת בדף למד עמוד א', שגם ביום הסתלקותו הסתרה אחרה מלאך ההוא לא יכל לו. למה? כי הוא יושב ולומד תורה, והתורה היא חיים. ככה רואים אצל רב חסדה במסכת מכות. בדף י' א' עמוד א', י' עמוד א', ככה רואים גם כן במסכת מועד קטן, בדף כ"ח עמוד א', הרבה מקורות יש בחז"ל, בירושלמי בפרק ג' במסכת מועד קטן, שהמלאך ההוא לא יכל אגב בחכמים שישבו ועסקו בתורה. מה הם עשו ביום הפטירה שלהם? ישבו, למדו תורה. עתו אדם ביום הפטירה לא צריך ללמוד תורה, הרב משאש כתב תשובה הלכתית, התיר עגונה ביום הפטירה שלו. בלילה האחרון לחמי חייו. זכה להתיר על הגונה באותו הלילה, עוד דיבר עם הרב עובדיה בטלפון. מה עשו? ישבו ועסקו בתורה. מה הם קימו? קימו את מה שכתוב פה ברמב״ם, שמקורו בגמרא, במסכת שבת, דף פ"ג עמוד ב'. ככה הגמרא אומרת שמה. אומרת הגמרא, אמר רבי יונתן, אמר רבי יהודה אמר רב, לעולם מעלים לאדם עצמו, את עצמו מבית המדרש. אני תמיד אומר, למה הגמרא אמרה את הלשון הזה, לעולם אל ימנע אדם את עצמו מבית המדרש. ואפילו שעה אחת, הגמרא יכלה להגיד, לעולם אל ימנע אדם מבית המדרש. מה זה את עצמו? את עצמו לכאורה הוא מיותר.
אלא הכוונה לעולם, אל ימנע אדם את עצמו, את העצמיות שלו. כשאתה בא לבית המדרש, זה לא יש את הבית מדרש, ויש אותך, ואני באתי לבית המדרש, יש שני דברים. לא, אלא את העצמי שבי, הוא ייכנס לתוך המהות של בית המדרש. ואז בית המדרש, זה יהיה חלק בלתי נפרד ממני. זה הכוונה אל ימנע אדם את עצמו את המדרש. ואפילו שעה אחת, שהרי כמה שנים נשנית משנה זו בבית המדרש, ולא נתגלה טעמה, היו לומדים משנה שלמה, ולא היו פותרים את התשובה, מה הפירוש של המשנה. עד שבא רבי חנינא בן עקביהו ופרשה, אמר רבי יונתן, לעולם אל ימנע אדם את עצמו בית המדרש, ומדברי תורה, ואפילו בשעת מיטה. רש"י כותב בזבחים ממאי, ותוספות במנחות קופתת, על רבנו קלונימוס, הזקן, שהיה מגדולי גדולי רבותינו הראשונים, שרש"י כבר מביא אותו. רבנו קלונימוס הזקן, הוא היה הסבא של הרב, של רבי יהודה החסיד. זה היה רבנו קלונימוס הזקן. היו כמה רבנו קלונימוס בזמן רבותינו הראשונים. ורבנו קלונימוס הזקן, שמביאים אותו הראשונים הרבה פעמים, המורדכי מביא אותו, ורבי יהודה, והרשי מביא אותו בכמה מקומות, ועוד ברבותינו הראשונים, ספר מחזור ויטרי מביא אותו כמה פעמים. רבנו קלונימוס על אבא שלו, ככה רשי כותב, היי, כשלמד את הסוגיה בשעת מותו, ככה הוא כותב, הגיע ההגעה הזו. רגע לפני שהוא נפטר, מה הוא עושה? לומד סוגיה במסכת זבחים, ואז הוא מפרש לך שם איזה פירוש בגמרא. כשהסבא שלי נפטר, עליו השלום חכם יוסף, הסבא רבא, היה השעה שעת מנחה של שבת. הזוהר מפליג באדם שזוכה להיפטר בשעה הזו, של שעת המנחה, שזה שעת רצון, זו התרומה כותב, כיוון ששלושת האבות הקדושים הם נפטרו בשעה הזו. משה רבנו, יוסף הצדיק ודוד מלכה משיחה. שלושתם נפטרו בשעת רעבה דרעבין, כך כותב הזוהר בפרשת תרומה. והנה, היה הדוד שלנו, עליו השלום, היה קורא לפניו. משניות בסדר טהרות. קודם, וכבר היה הרב גוסס, עליו השלום, הסבא זיכרונו לברכה. הוא רצה לראות באמת, דוד שלי, זיכרונו לברכה, הוא סיפר לנו את זה. שהוא רצה לראות אם הסבא הוא, אם החכם, הוא עדיין בפוקוס, אז הוא היה קורא משנה, קורא בין עובד, בכוונה קורא עוד בטעות, מדלג איזה מילה. והחכם היה באמצע הכסיסה, והיה אומר לו, דילקת שורה, דילקת מילה. ברש"י כתוב לו כך, היה מתקן אותו. וככה נסתלקה נשמתו בטהרה, כמו שכתוב בבבא מציעא פ"ו. היה באמת לפניו משנת מסכת. אתה רואה, מה עשו הצדיקים? וככה גדולי ישראל, מה עשו? ישבו ולמדו אותו, ממש קיימו את ההלכה, כמו שכתוב. אם זה עד יום אותו אדם חייב ללמוד תורה, כשאדם בריא וכשאדם כולו ערני וכולו ואין לך, למה אז אתה לא לומד תורה? אם תלמד תורה כל החיים, אז יזכו אותך שגם ביום ההסתלקות גם תזכה לשבת ולעסוק בתורה, שאין לך דבר יותר גדול מזה. אמר רבי יונתן, לעולם אל ימנע אדם את עצמו בבית המדרש, ובדברי תורה, מה זה לכאורה? לעולם אל ימנע אדם את עצמו מדברי תורה, מה זה? מבית המדרש ומדברי תורה, כי לפעמים יש מצב ומציאות שאדם לא יכול ללמוד תורה. איפה ראינו את זה? הרבה מקומות. למשל, בגמרא, הגמרא מספרת במסכת ברכות, דווקא פחת עמוד א', על רבי זירא שהיה חולה. ולמה הוא היה חולה? זה יובן על פי דברי הגמרא. בכמה מקומות ראינו? פעם אחת ראינו במסכת בבא מציע, דף פ' עמוד א' למטה, פעם אחת ראינו בירושלמי תענית, בדף י' ב' עמוד ב', שהירושלמי כותב שהוא היה מתענה מאות תעניות. כי מדומה שבירושלמי כתוב כמה צמות הוא צם, 300, 900 כתוב, כך כתוב בירושלמי, שהיה צם. אז בגלל שהוא היה צם כזה הרבה, מה קרה לו? לא, ירושלמי תענית. אז הוא היה צם הרבה, בגלל שהוא היה צם הוא נהיה חלש. מה אומרת? בגלל שהוא היה חלש, מה הוא עשה? אז הוא ימנע את עצמו, הוא לא יכול ללכת לבית המדרש. אז הוא לא ילמד תורה. מה עושים בבית המדרש? לומדים תורה. עכשיו, מה זה ללמוד תורה אצלם? זה להגיד סברות, זה להביא ראיות מכל התורה כולה, להביא מפה ומשם, אתה יודע מה זה להיות דור האמוראים, אז הם יצרו לנו הרי את כל התלמוד. מה שיש לנו מה? הנה, ירושלמי, דף י' ב' עמוד ב' זה. פרק ב' סוף הלכה י' ב'. רבי זעירה צם תלת מאה מבן צומין. מה אמרתי לכם בהתחלה? 300. אחר כך מה אמרתי לכם? 900, נכון? הנה, זה המשך הגמרא. ואית דאמרי, אומרת הגמרא, ויש אומרים, 900, 900, 900.
יש אומרים הוא היה צעם 300 צומות, ויש אומרים שכמה צומות הוא צעם 900, ירושלמי תעני דף י' ב' עמוד ב'. ואני הבנתי לפי זה דברי הגמרא בברכות כ"ח. הגמרא מספרת שם, כשרבי זרע היה חולה, הוא לא יכל ללמוד תורה. מה הוא עשה? הוא הלך לבית המדרש, הוא היה יושב, לקח כיסא, חולה, יושב בפתח, וכל תלמיד חכם שבא, הוא קם בפניו. אז המקובלים מסבירים שלמה הוא קם בפניו. יש שם, נכון? בן יהוידע, זה שם נמצא? ברכות. בן יהוידע מסביר שלמה הוא היה יושב שם, אתה לא יכול ללמוד, לך תנוח בבית, תצבור כוחות. וכי לשבת ולקום, לשבת ולקום, זה יותר קל. אלא התשובה היא שלשבת ולקום בלימוד תורה, לקום בפני, אם אני לא יכול ללמוד, הרי לשבת בתוך בית המדרש, אז אני לא בא לחמם את הכיסא. אני בא להגיד סברות בלימוד, ואם אני לא מסוגל להגיד סברות בלימוד, אין לי מה לעשות שם. אם אין לי מה לעשות שם, למה אני מגיע לפתח של הבית מדרש? לכל הפחות לכבד את לומדי התורה, זה הפשט. אבל הבן איש חי כותב שכיוון שיש כוונה מיוחדת ברבנו הארי במקובלים, לאדם שקם בפני תלמידי חכמים או זקנים, הוא זוכה על ידי זה לתורה. אמר הרב, אם אני חולה ולא מרגיש טוב ולא יכול ללמוד, לכל הפחות אני אקום בפניהם. על זה שאני אכבד אותם ואני אעשה את הכוונה הזו, ממילא אני אזכה לתורה. הנה. כתב מערכו בשער מעשה המצוות, אמר לי מורי ז"ל, מי זה מורי? רבנו ארי, שאם יכוון האדם לכוונה זו שכתבנו, ביותו קם בפני תלמיד חכם או זקן, שיועילו מאוד להתחכם בתורה. אומר רבי נשחי בבן יהוידע ברכות כ"ח עמוד א', ואשתא יש לומר, שהוא, רבי זרע, היה הולך ומכוון כוונה שאמר רבנו ארי ז"ל, כדי שיתחכם בתורה. ולא בשביל שכר העולם הזה או העולם הבא, ורק כדי להתחכם, ואין בזה משום פרס, כי התחכמותו בתורה היא צורך עסק התורה, כי על ידי שהוא מתחכם יבין דברי תורה על אמיתותם, ולזה החוכמה קרא לאגרא. לכן, וזה הוא מסביר רבי נשחי, למה הוא אמר, אקו מקמאי ובאקה בלאגרא, הרי כתוב, אל תהיו משמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הכוונה, הוא רצה לא פרס גשמי, הוא רצה פרס רוחני. בגלל שהוא רצה פרס רוחני, זה כן היה אפשר, כי מה הוא רצה? הוא רצה פרס רוחני בשביל תועלת הלימוד. ככה מסביר רבי יוסף חיים עליו השלום. אז בזה, על פי דברי זה, אני הסברתי פה את הגמרא. מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת, לעולם אל ימנע אדם את עצמו מבית המדרש ומדברי תורה. לכאורה, לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש. מה, אנחנו מדברים בשופטנה שבאים לבית המדרש ומתבטלים? אז התשובה היא, זה הפירוש. לעולם אל ימנע אדם את עצמו מבית המדרש ומדברי תורה. זה ברור שצריכים ללמוד תורה בין בבית המדרש, בין שלא בבית המדרש. בכל מקום שאתה הולך, שם תביא את הבית מדרש איתך. ולא הבית מדרש נמצא רק ברחוב בבא סאלי, באיזה מספר פלוני, ורק שם לומדים תורה ובבית לא. לא, גם בבית אני צריך ללמוד, גם כשאני מטייל אני צריך ללמוד תורה. כל יום אני צריך ללמוד תורה. אלא כוונת חז"ל באו להגיד הרבה יותר מזה, שגם כשאתה חולה ואתה לא יכול ללמוד תורה ולהגיד סברות בלימוד, אל ימנע אדם עצמו בבית המדרש. תבוא לבית המדרש, אשרי יושבי ביתך, גם כשאתה לא יכול ללמוד, ולכל הפחות, תהדר בפני תלמידי חכמים או זקנים, ובזה תרוויח שיהיה לך זכות להתחכם בתורה. זה נפלא מאוד. מאיפה לא? ואפילו בשעת מיטה שנאמר, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיטה תהיה עוסק בתורה. כלומר, הגמרא אומרת מפורש במסכת שבת דף פ"ג עמוד ב', שאפילו בשעת מיטה עצמה, אדם צריך לעסוק בפורש בתורה. וזה המקור, הגמרא הזו בשבת פ"ג עמוד ב', זה המקור לרמב״ם בהלכות תלמוד תורה שקראנו עכשיו בפרק א' הלכות, שגם בשעת מיטה צריך לשבת ולעסוק בתורה, וככה רואים גם בגמרא במסכת בבא מציעא דף פ"ו עמוד א', בסיפור על רבא בר בר חנא, על רבא בר נחמני, היה דודו של אביי, שמה הוא עשה? היה יושב ועוסק בתורה רגע אחד לפני הסתלקותו. לא התבטל. ומה הוא דן? האם בערת קודמת לשיער לבן? האם טמא או טהור? ככה היו לומדים. היו באותו שעה לומדים משנה, מסכת נגעים במטיב תדרכיה. האם בערת, מה זה בערת? בערת זה סוג של מראה לובן שהוא יש בו נגע צרעת. אז אם התגלה בעור של האדם, מתגלה בו המראה הזה. אם זה קודם, אם הבערת הזו היא קודמת לשיער לבן, לטמא. אבל אם שיער לבן היה קודם לבערת, טהור. מה הדין? יש ספק מה גדל לפני. האם הבערת, הנגע נראה קודם או השיער שבא? לא יודעים מה היה לפני.
אז אם הבערת קדמה לשיער, מה הדין אמרנו? תמיד. אם השיער הלבן קודם לבערת, טהור. אם ספק, לא יודע מה היה לפני, נחלקו. אמרו במטיב תרדר, כי הלא יודעים, טוב, מי יגריע אחריע? הקדוש ברוך הוא. ואמרו, שם הקדוש ברוך הוא, בני הישיבה, הכל, מי הוכיח? הקדוש ברוך הוא אמר, נוכח רבא בר נחמני, רבא בר נחמני יגיד. למה? כי הוא אמר, יחיד אני בנגעים, יחיד אני באוהלות. וכיוון שהוא גדול בנגעים, בנחות אוהלות, אז מלא, נפסק מותו. שדרו שלה שליה בטרה, לא אבא מצא מלאך המוות, למי קרב לרצו להביא אותו למדיב את הדרכייה, אבל מלאך המוות לא יכול להביא אותו. למה? מדלה הווקה פסיק פומה, מגירסה. כי מלאך המוות לא יכול לגעת בבן אדם שיושב ועוסק בתורה. למה? כי מלאך המוות מלאך המיטה. התורה זה חיים. אם אני עכשיו יש לי משהו שמחיה אותי, אם אתה באמצע לחיות, אף אחד לא יכול, מי יכול להפסיק אותך? אתה באמצע החיים, אף אחד לא יכול להפסיק אותך באמצע החיים. אבל ברגע שהפסקת אתה מהחיים, ממילא אפשר בר מינם לבוא להשתלט על הבן אדם, להוציא אותו מהחיים. איך כתוב אצל מצורע? כתוב שמתי הוא נטהר, התורה אמרה ביום טהורתו, נכון? הפסוק הראשון, הפסוק השני בתחילת פרשת טהרות, פרשת מצורע. והגמרא למדה במסכת מגילה, בדף כ"א, כך כתוב גם בתורת כהנים, שהטהור, מתי הוא נטהר? ביום. למה מצורע נטהר ביום? למה לא בלילה? מלבד שזה גזירת הכתוב ביום טהורתו, אבל מה, ניתן טעם בדבר. כי הגמרא בנדרים סמך דלת עמוד ב' אומרת עבודה זרה דפי שמצורע הוא חשוב כמת. נכון? לילה, העולם הזה הוא דומה ללילה, זה בחינת מיטה. היום זה דומה לחיים, זה דומה לעולם הבא. יום שכולו ארוך. יום שכולו ארוך, יום שהוא מנוחה לצדיקים. איך האשכנזים אומרים בברכת המזון שלהם בחול המועד, בפסח. יש כאלה רק בליל הסדר, יש כאלה בכל חול המועד. הרחמנו הנחילנו ליום שכולו טוב, יום שכולו ארוך, יום שהוא מנוחה לצדיקים, ויושבים בעטרותיהם בראשיהם, ויהיה חלקנו עם מהם. אני לא אומר. זה רבותינו בעלי התוספות כתבו את זה, הראשונים כתבו את הנוסח הזה. זה לא התחדש היום. אז אם כן, זה נפלא מאוד. מה אנחנו רואים שם? רואים שרבא בר נחמני, מה יצא נשמתו? לא אבקה פסיק פומה מגירסה. אז הסברנו שלכן במצורע, למה הטהרה שלו היא דווקא ביום? כי בעצם הלילה זה רמז למיטה, ומצורע הוא חשוב כמת. אז בשביל להפקיע אותו מהמיטה, מתי הוא נטהר? ביום דווקא, ולא בלילה. כן, יש עוד פירושים, אבל זה ככה. טוב, אז ממילא אם הוא עוסק בתורה, אי אפשר להפסיק אותו מהחיים. ברוח, נשווה בין הקנים, הרבה בר נחמני חשב שזה גדוד של פרשים, אז הוא אמר שהוא מעדיף להימסר בידו של הקדוש ברוך הוא, ולא להימסר ביד המלכות. כשיצא נשמתו, אמר, טהור טהור, יצתה בת קול ואמרה, אשריך רבה בר נחמני שגופך טהור ויצתה נשמתך בטהור. בכל אופן, מה כתוב בגמרא? שרבה בר נחמני, מה הסתעסק ביום הפטירה שלו? בלימוד תורה. מה? לה מדלה ארקה פסיק פומה מגירסה. דוד המלך לא מפסיק ללמוד, רבה בר נחמני לא מפסיק ללמוד, רב חסדה לא מפסיק ללמוד. משה רבנו הבאנו, לא מפסיק ללמוד, רבי שמעון ברוך הוא לא מפסיק ללמוד, רבנו קלונימוס אומר לך חידושי תורה בשעת הסתלקותו. תראו לכם כשאנחנו לומדים את הגמרא הזו, עכשיו אם ישאלו אותנו לפי ההלכה, אם יש ספק האם שיער קדם, אם שיער לבן קדם לבערת או הבערת קדמה לשיער לבן, מה ההלכה צריכה להיות? תגידו אתם, נו. מה ההלכה צריכה להיות? אם יש ספק, עכשיו למדנו. מה צריך להיות? טהור, נכון? אם רבא בר נחמני אמר טהור, והקדוש ברוך הוא מסכים על ידו טהור, מה צריך להיות לפי ההלכה? מה נפסק להלכה ברמב"ם? מה נפסק להלכה ברמב"ם? אתה עילוי, תדע לך שאתה עילוי. תכף תבין למה אתה עילוי. אומר הרמב"ם בהלכות טומאת צרעת, בפרק ב', הלכה ת', ספק שיער לבן קדם, ספק הבערת קדמה, הרי זה תמה. אומר הרמב"ם, יראה לי שטומאתו מספק, אבל תמה.
שואל מרן הכסף משנה, מה למדנו עכשיו פה בגמרא ובא במציאה דף פי ועמוד א'? מה הקדוש ברוך הוא אומר? מי הכריע? רבא בר נחמני, נכון? ולמה רבא בר נחמני הכריע? בגלל שאיפה הוא נמצא? פה בעולם הזה, אנחנו שנמצאים למעלה בשמיים, קודשא בריך הוא וכל פעם על יד הלל, לא יכולים להכריע, למה? בגלל שלא בשמיים היא, כמו שכתוב במסכת שבא במציאה דף פי. דף נונטט עמוד ב', אז שם אתה לא יכול להכריע בגלל לא בשמיים, אז מי הכריע? רבא בר נחמני. אז אם הגמרא אומרת שרבא בר נחמני הכריע, ככה אומרים בשמיים, אז הוא מכריע את האור, אז למה רמב"ם פוסק שאתה מת? ויצא, כי הווה קנאי חנף שבשעת יציאת נשמתו אמר, כשהוא חי, טהור טהור, יצתה בת קול מהשמיים ואמרה, אשריך רבא בר נחמני שגופך טהור ויצתה נשמתך בטהור. אתה הגוף שלך טהור והנשמה שלך גם יצאה מהעולם הזה במילה טהור. למה הרמב"ם פוסק לא ככה? זה שאלה שמרן הכסף משנה שואל. אבל התירוץ הוא הרבה יותר חזק מהקושיה. עכשיו אני אקרא לכם את התירוץ בכסף משנה, ואז תראו מה זה, כמה התורה מתוקה. ואף על גב... אני לא רוצה, ברוך הוא אומר מה עושה. אומר מרן, ואף על גב דה בפרק הפועלים אמרנן דקוד שבריחו אמר טהור, לא בשמיים. טוב, זה שהקדוש ברוך הוא אמר מובן. ממשיך הכסף משנה ושואל את השאלה ששאלנו, ואף על גב דה אמרנן, מה נוכח רבא בר נחמני? והיא הוא אמר טהור, ויצתה נשמתו בטהרה. טוב, זה שהקדוש ברוך הוא הכריע ואמר טהור, אנחנו לא פוסקים ככה, למה? כי לא בשמיים. יש לנו כללים. אבל בשמיים אמרו שמי הכריע? רבא בר נחמני. אז רבא בר נחמני אמר טהור, אז למה רמב"ם פוסק טמא? אומר מרן בכסף משנה, יש לומר דכיוון דבשעת יציאת נשמה הוא דאמר אחי, הווה בכלל לא בשמיים ואינו כדאי להוציא מכלל שבידינו דהלכה כתנא קמא. אז הוא מוסיף ועוד שבפרק עדן גאים סתם עדן ישנה סתם תנא ככה. אבל מה הוא אומר פה? אומר מרן בכסף משנה, נכון רבא בר נחמני אמרו בשמיים שהוא יכריע, אבל הוא כשאמרת טהור זה כבר היה בשעת יציאת נשמתו. אז שעת יציאת נשמה של הנפטר היא נידונת שכבר הוא נקרא נמצא בשמיים. עכשיו הכסף משנה הזה הוא פצצה, אבל צריכים להסביר אותו קצת. למה? אם עכשיו יש פה 9 אנשים, ואותו בן אדם, רבא בר נחמני, נמצא באותה שעה, הוא מצטרף למניין באותו רגע או לא? הוא מצטרף. כהן באותו שנייה יכול להימצא באותו אוהל של המת? הוא עדיין לא מת. כי כל זמן, בשעת יציאת נשמה, למה אומר הכסף משנה? שבשעת יציאת נשמה אני דן אותו כלא בשמיים. למה זה נקרא לא בשמיים? למה אבל? אני רוצה להסביר למה. למה שעת יציאת נשמה של הנפטר, אני מחשיב אותה שכבר הוא נמצא שם. הרי אם לעניין הלכות תומת כהנים עדיין הוא בסדר, הוא נקרא חי, וכהן יכול להיות שם. לעניין צירוף למניין, הוא יכול להצטרף למניין. לעניין כל דבר הוא, למה הכסף משנה אומר לו כך? יפה, התשובה היא כך. אתם זוכרים שלמדנו פה את הירושלמי בבמות פרק דתוואר על הפסוק סקות על ראשי ביום נשק? מה הירושלמי אמר שמה? מה זה ביום נשק? יום שנושקים העולם הזה והעולם הבא. איזה הוא היום שנושקים ומתחברים היום הזה, העולם הזה והעולם הבא? זה יום המיטה, ככה ירושלמי כותב. והערכנו פה באריכות, הבאנו תעלה תמר, הבאנו פירושים על גבי פירושים פה בירושלמי הזה. אבל לפי זה זה נפלא מאוד. ברגע שהנפטר הוא מתנתק מן העולם, ההתנתקות שלו לא מתחילה בשעת המוות. הרי הפסוק אומר כי לא יראני האדם וחי, ולמדנו בברייתא במסכת חיבוט הקבר בסוף פרק א', שלא יראני האדם, והזוהר בהרבה מקומות גם, ובספרי זה כתוב, כי לא יראני אדם וחי בימי חיותו, אבל כשהוא מת הוא כן יכול לראות את הקדוש ברוך הוא.
מה הכוונה בשעה שהוא מת? ברגע שכוחות הגוף שלו נחלשים פה, ואז הוא מתחבר למעלה. אתם יודעים שכל המחקר, לא היום כבר, מאות שנים חוקר, איך יכול להיות שאנחנו פה בעולם, ואז כל הזמן, נגיד, לא משנה איפה אדם נמצא, יש כוח משיכה, טרק, אדם כל הזמן יורד למטה. כל הזמן, לא משנה איפה אתה נמצא, באיזה גובה, תמיד אתה יורד. למה אתה יורד? הרי בירח זה לא ככה. כשעולים לירח, אז אתה רק עולה. למה כשאדם פה בעולם הזה, למה הוא כל הזמן יורד? מה הסיבה, אתם יודעים? מה זה הכוח המשיכה הזה? מה זה שכדור הארץ מסתובב? יש ספר הברית, יש כל מיני פירושים. בואו תשמעו פירוש שכתב אותו רבנו חיים ויטל. אני אין לי את הספר הזה עדיין, אני צריך אותו, אבל תראו מה הוא כותב. בספר התכונה, ועכשיו יצא מקרוב עוד הפעם דפוס חדש, ובפנים יש גם ספר גורלות החול. טוב, נסביר לכם על זה פעם אחרת. אבל בואו תשמעו מה הוא כותב שם, ראיתי את זה שבוע שעבר. ראיתי את זה בחנות ספרים. בספר התכונה, רבנו חיים ויטל, בדיוק יצא לאור עכשיו, אז אני בדיוק קחתי בזה. רבנו חיים ויטל כותב דבר גדול מאז. הוא אומר, אתה יודע למה פה העולם הזה, יש לו כוח של המשיכה בעולם? למה בעצם למעלה שם אתה כל הזמן עולה? ופה אתה כל הזמן יורד. אומר רבנו חיים ויטל, בגלל עובי הגשמיות שלך, לכן כל הזמן אתה נמשך ללמטה לאדמה. כי הנשמה היא חלק לא כממעל, אבל הגוף הוא נוצר מאיפה? מן האדמה. בגלל העוביות, החומריות של האדם, זה הסיבה שיש כוח המשיכה פה בעולם. כי אז האדם נמשך כל הזמן לחומר, לכן יש כוח משיכה ללמטה. הוא אומר כל העניין של כדור הארץ, שהמחקרים אומרים, פה כותב את זה רבי חיים ויטל לפני כ-500 שנה. הוא אומר, כל זה תירוצים וביאורים. אומר, אתה רוצה, ואומר המערך, אתה רוצה לדעת מה האמת? אומר המערך, הוא בספר התחולה, אני חושב שזה היה בסוף פרק א', אם זיכרוני לא מטרה אותי, שם כותב את זה המערך, הוא אומר שכוח המשיכה. אז אני מיד הצלפתי לזה את הרשש, שהרשש כותב שהעולם הזה זה נקרא בטן הנחש. אז בגלל שאנחנו בבטן הנחש, מלא יש כוח משיכה. אז זה לא למעליותה שלנו בגלל שאנחנו לא אלא הפוך. זה עד מה זה לגריעותה, כאילו, מה זה לגריעותה? בגלל שאנחנו קרוצי חומר, ואנחנו קשורים לחומר יותר מדי, זה הסיבה. הלמדת שבני אהרון, שעלתה נשמתם, פרחה נשמתם, ומה שהמדרש רבא מביא כמה מסיפורים מזעזעים במדרש, על אותם אמוראים שהגיעו לדרגות, שאחרי, או כמו אושעיה אשתיריה וכל הצדיקים האלה, שהמדרש כותב, מדרש רבא, חז"ל אומרים, שהמיטה שלהם עפה באוויר, אם לא חז"ל לימדו אותנו את זה במדרש רבא, לא היינו מאמינים שיכול להיות כזה דבר, שאדם אחרי פטירה שלו יכול לעוף למעלה כמו ארון שנושא את נושאיו, לא היו צריכים לישא את מיטתו. תביא לי מדרש רבא, אני אראה לכם את זה מפורש. ויקרא, ויקרא רבא. מדרש כותב מפורש, שהיו אמוראים ותנאים, שאחרי פטירתם לא היה צריך להרים אותם, אלא רק הלכו על ידם, ומה הכוונה? הם התנתקו, מסביר שם המערש יפה, שהם כל כך התנתקו מהחומריות, עד שהמיטה שלהם עלתה, וכבר היו הולכים לבד. תבינו מה זה מדובר. יש דעה במידה בספרי, אין פה ספרים, היה, הייתי מראה לכם, בספרי כתוב בפרשת האזין, על הפסוק, ויקבור אותו בגיא, וזאת הברכה. אז שמה כתוב בספרי, מה זה ויקבור אותו בגיא? אומר הספרי, מלמד שמשה רבנו קבר את עצמו. לא כמו דברי הגמרא, בגמרא כתוב שהקדוש ברוך הוא קבר אותו. אבל מדרש כותב שהוא קבר את עצמו. היה מעשה. בזמן הרב הקדוש, בעל המוכיח מפולנאה. הוא היה מגדולי תלמידיו של הבעל שם טוב, מהחבורה של ה-60 גיבורים שהיו לברבנו בישראל בעל שם טוב. והוא, הרב הקדוש, בעל המוכיח מפולנאה, כשהוא הגיע לעיר, כך היה בזמנם נהוג, גם בכל עיירות של החסידות, שהרב של אדמור שהיה, הוא לא היה רק בתור אדמור, הוא היה רב העיר. הוא היה אחראי על השחיטה, על המילה, על הספרות, על הכל. והנה כשהוא הגיע לעיר מתוקף תפקידו, הוא מזמין את השוחטים, את המועלים, את
את התופרים, את החייטים, לבדוק שאין שעת נז, לבדוק שעושים ריתמנה כמו שצריך, לראות שהקשרות כמו שצריך, מסדרי חופה וקידושין, עורכי הכתובות, להבדיל עורכי הגיטין. בנו ובנה, הגיע אחרי כמה ימים, הוא צריך לעשות ציור, איפה? בית מועד לכל חי. הוא הולך לבית העלמין, הוא מסתובב, הוא הולך מחלקת הרבנים, הוא נותן פרוטה לצדקה, הוא מתפלל לקברות הצדיקים, שכל הרבני הערים שהיו פה בדורות הקודמים, מאות שנים, שעזרו לו גם כן להמשיך את המסורת ולהתפלל ולבקש על בני העיר. ואז הייתה שם עוד כל מיני חלקות של אנשים פשוטים, פתאום רואים את הרב עומד שם, בעל המוכיח, פעם ראשונה שהוא מגיע לעיר הזו. הוא עומד שם באיזה קבר, שעדיין לא אחרו אותו, כלומר אין שם עדיין מת, עומד שם על יד הקבורה, על יד הקבר, יורד למטה, מריח, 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 עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. טוב, ראו, החבר'ה הקדישה, ראו שהרב מאוהר, לא הפרעו, הוא לא חזר לבית. חזר לבית, אחרי איזה כמה זמן, קורא להשמה שלו, אומר לו, תקרא לי לחבר'ה הקדישה. כן, רבנו, מה אנחנו יכולים לעזור, וכך, תראו, כל מה שאני רואה אתם עושים טוב, אבל לא ידע אדם יום אותו, אני רוצה לקנות מקום חלקה. כבוד הרב, שתהיה בריא, תאריך ימים תמיד, מה קרה עכשיו? עוד לא הגעת, רק עכשיו אתה רב עיר. בקושי אתה שבוע, שבועיים כאן, כבר אתה רוצה לקנות מקום קבר. אמר, כי לא ידע אדם יום אותו, אני רוצה קבר. אמר לו, טוב, כבוד הרב, יש שם חלקת הרבנים, ניקח אותך, תבוא איזה קבר אתה רוצה לו. הוציא פתק, אמר להם, אתם רואים, אני סרטטתי את בית הקברות, הוא היה לו חוכמת הציור. רואה, אתם רואים, סרטטתי את בית הקברות, הנה, אתם רואים המקום הזה פה? שם אני רוצה. אמרו לו, רבנו, מה שמה? שמה זה מקום של האנשים הפשוטים. העמך. אתה צריך להיות במקום חלקת הרבנים. זה גם הלכה. אין קוברין רשע אצל צדיק, צדיק אצל רשע, או אדם פשוט אצל אדם צדיק. עושים כל בן אדם לפי מקומו. למה זה עניין של ניחה לככה, נוח לאדם? אמר להם, כבוד הרב, אני רוצה את החלקה הזו. אמרו לו, טוב, כבוד הרב, אתה רוצה את החלקה הזו, את הקבר הזה. טוב, בוא נבדוק, אם מישהו קנה את זה. מסתכלים בפנקס, בודקים, אור, כבוד הרב, מחילה. ב-15 שנה יש איזה אברך פה בעיר, כבר קנה את זה. טוב, אמר לשמה, שלך תקרא לו אותו אברך. קרא לו אותו אברך, באמת היה ירא שמיים, תלמיד חכם, אתה יודע, לומד תורה, אבל בלי רעש וצלצולים. לא איזה משהו מוכר, יושב, באמת לומד בהתמדה עצומה. קרא לו, לאותו תלמיד, כן, כבוד הרב, מה אני יכול לעזור לרב, מה מחילה, וזה. אומר לו אותו תלמיד, הרב אומר לו, שמעתי שאתה יש לך שם קבר במקום פלוני. אומר לו, כן, כבוד הרב, מה אני יכול לעזור? אני רוצה שתמכור לי את החלקת קבר הזו. אומר לו, כבוד הרב, מה אני אגיד לך, זה חלקה של אנשים פשוטים, מה הרב צריך? אמר לו, אל תגיד לי פשוטים, לא פשוטים, כן פשוטים, אני חפץ לקנות ממך את המקום הקבורה, כמה שתגיד לי, אני משלם. אמר לו, בשביל מה לך הרב? ניסה להעני אותו מפה וזה. טוב, לא הצליח. בסוף, אתה יודע, רגע לפני השבירה, הוא אומר לרב, כבוד הרב, מה דווקא את המקום הזה? מה? למה לא בחלקת הרבנים? אמר לו, לא יודע, אבל ריח גן עדן נודף מהמקום הזה. אני חפץ להיות במקום שריח גן עדן יש בו, כי הגמרא בברכות מ"ג אומרת, שהנשמה נהנית ממקום הריח, אז אני רוצה דווקא מקום של ריח טוב, שיהיה לי ריח טוב לנשמה. אולי אתה תועיל בטובך להגיד לי מה מעשיך שמה, ואני אבין, אני אסביר לך למה יש שם ריח גן עדן. ואז הוא מספר לרב שהוא התחתן, הוא לא מבני אותה עיר, הוא התחתן עם מישהי מאותה עיר, וממש שבוע אחרי החתונה הוא החליט שהוא קונה מקום קבורה. למה? להזכיר לו את יום המיטה. אומר, כבוד הרב, מה אני אגיד לך? אני כל ערב ראש חודש הולך למקום הקבר, ובין רואים, אני יושב, מתבודד ומתפלל, קורא שם את כל התהילים, ועושה חשבון הנפש על כל החודש, ואחר כך אני לוקח מטבעות נחושת, ואני שם לאורך כל הריבוע של הקבר, ונותן צדקה, כל זה ממלא את זה במטבעות, לוקח אחר כך את כל המטבעות ומחלק את זה לעניים בליל ראש חודש. אומר לו, ככה אני עושה כל ערב ראש חודש כבר 15 שנה. אומר לו, כבוד הרב, אומר לו, עכשיו אני מבין למה יש שם ריח גן עדן. אני חפץ להיות שותף שלך. אמר לו, טוב, כבוד הרב, אם אתה חפץ להיות שותף, אם אני זוכה שאתה תהיה שותף איתי, בוא נעשה את המחר. עשו את המחר, תשתר, אה, למה? אמר לו, הרב,
אחרי 120, מה יגידו? אני הייתי אברך פשוט, לא ירצו למכור אותי איתך. אז איך היה עכשיו אני יודע? אמר לו, בוא אני אחתום לך, שאתה מכרת לי חלקת הקבר, על מנת שגם אני קבור לידך, שאתה תהיה קבור על ידי. אמר לו, בסדר. אני המכר, הכל בסדר, הכל הסדר. והנה, בשנת תו קוף למד, נפטר רבנו הקדוש, בעל המוכיח, זיכרונו לברכה. והנה היה דיון, איפה לקבור אותו? פותחים את הצוואה, רואים שהוא קנה את חלקת הקבר, יחד עם אותו אברך, זכרו אחר וקדישה את הסיפור. והנה, קברו את המוכיח באותו מקום. במאמר מוסגר, טוב, תקף נגיע לזה, נפטר המוכיח. נפטר המוכיח, נפטר הרב, מביאים רב חדש, לא כמו היום, אתה הולך בערים, ביישובים, שם אין רב, פה אין רב, חצי מהמדינה שלנו בקושי שיש רבנים. אני אומר לכם ברצינות, המון יישובים, המון מקומות, אין רבנים בתקן, בכלל, אין. והנה, אז את מי הביאו? הביאו את החבר של המוכיח, שגם הוא היה תלמיד של הבעל שם טוב, והוא הראשון שזכה לכתוב את תורת הבעל שם טוב, לפרסם אותה לעולם, בעל התולדות יעקב יוסף, שעד היום איך הוא נקרא? הרב יעקב יוסף מפולנה. הרב מפולנה. אבל היה שניים. הקודם זה היה המוכיח מפולנה, הרב המוכיח. עכשיו זה הרב יעקב יוסף מפולנה. בא בעל התולדות, גם הוא אותו סיפור, עם השוחטים, עם המועלים, עם בית השחיטה, עם הכל. עד שהוא מגיע לאיפה? לבית העלמין. עושה סיבוב בבית העלמין, מגיע לאותו מקום, גם הוא מריח ריח של גן עדן. הסיפור חוזר על עצמו, אלא הוא מבקש מאותו אברך שיבוא אצלו. ואז הוא אומר לאותו אברך שהוא גם חפץ לקנות ממנו את החלקה. אמר לו, כבוד הרב, בדיוק אותו סיפור היה עם החבר של הרב, בעל המוכיח, רב העיר הקודם. וכבר מה נשאר לי? סך הכל עוד מקום אחד, היה לי שניים, אחד מכרתי, עכשיו מה נשאר? אמר לו, הרב, אני מבטיח לך שאם אתה מוכר לי את זה, קודם כל תשלום עכשיו תקבל. שתיים, אני מברך אותך שיהיה לך אריכות ימים מופלגת, תהיה זקן וסבא ימים, לא תצטרך לרופאים. ושלוש, אני גם מבטיח לך שאנחנו נקבר יחד. אין לך מה לדעות. כבוד הרב, איך יש מקום? אמר לו, אל תדאג. אם אני אמרתי לך, אני ערב לזה. אמר לו, אבל כבוד הרב, עוד בקודם, עוד יש לי חתימה מהמוכיח שהוא יסכים, אבל עכשיו שזה שני רבנים, הם לא יסכימו לקבור אותי איתכם. אמר לו, אל תדאג, בוא אני אחתום לך גם. מה עשה התולדות? הוציא פיסת נייר, חתם, כתב, והביא לו. עברו ימים, שנת תבקוף ממדלת כמדומה, נפטר הבעל התולדות יעקב. אותו אברך המשיך לחיות ולחיות ולחיות, עד שהיה הזקן המופלג שבעיירה. גם יושב לומד תורה כל היום, גם לא צריך אף פעם רופאים, בריא אולם, כמו שור, עד שעבר את הגיל 100. האריך ימים, ממש אריכות מופלגת. והנה, סוף אדם למיטה, ברכות מצרים, הגיע היום מסתלקותו, הוא הרגיש. קרא לחברה קדישה. מה הם היו בטוחים? שאיפה קוברים אותו? בחלקה פשוטה. ישר הוא הוציא מהמגירה, הוא עדיין כוחו במתנו, הוציא את מהמגירה שני חתימות. אחד, של הרב הראשון, הרב המוכיח. השני, של בעל התולדות יעקב מפולנה, אמר להם, הנה תראו, שם המקום הקבורה. והיה ספר עמב, נכנס, קרא קריאת שמע, יצאה נשמתו באחד ונפטר. עכשיו התעורר שאלה. למה? כי כשנפטר בעל התולדות, והמוכיח, ואחרי זה בעל התולדות, אחרי שנפטר התולדות, עשו אוהל הצדיקים. ברגע שעשו את האוהל, גם על מקום קטן עוד שנשאר, כבר אין, כי כבר העמידו כותל. ברגע שהעמידו קיר, סגרו, אין איפה לקבור עוד בן אדם. גם אם אתה רוצה, אתה לא יכול. עד שנפטר הרב יוסף דיין עליו השלום, מיד סבא שלי, זכרונו לברכה, שהם היו ממש ככה, כל הזמן יחד, כל שבוע היו ביחד. מיד הוא קנה שם לו, ולסבתא שלי שתיבדל לחיים טובים, קנה להם מיד. אמר למה, הרב נפטר, מיד נקנה מקום קבורה לידו, למה אחר כך זה יחטף ולא יהיה מקום. היום תבוא, איפה? אין מקום לזוז. עשו אוהל, נכון? אין מקום. מי שנמצא בו, נמצא בו. טוב. הלכו לדיין של העיר. הדיין של העיר הוא היה חכם גדול. אמר להם, אנחנו עושים את הטהרה, את ההלוויה, תבואו איתי.
עשו טהרה, עשו הלוויה, עשו ידעו שהוא זקן מופלג וצדיק, עשו לו הספדים עד שהגיעו לאוהל. שהגיעו לאוהל של הרבנים, אמר להם, עכשיו, כולם לצאת. כולם יצאו, לקחו את הנפטר, הזקן הזה, שמו אותו בין שני הצדיקים, והיה הדיין אומר, אתם הצדיקים, יש כאן שני מכתבים שאתם התחייבתם, שאם הוא יזכה הוא יקבר אצלכם. אתם הבטחתם, אם רצון, אנחנו לא יודעים מה, אנחנו לא רואים פה מקום, אבל אם רצונכם שהוא יקבר אצלכם, פדל, תכניסו אותו אצלכם. אם לא, אנחנו עוד חצי שעה, אנחנו נוציא אותו, נקבור אותו בקבר אחר. יצא בחוץ, פתאום שומעים רעשים, טרח, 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 טרח. אחרי חצי שעה נכנס שמה, נכנסים כולם, רואים שהכותל שהיה פשוט זז. ואז נהיה עוד חפירה, מאליו כאילו, ניסים, זה משהו ניסי. הכניסו את הנפטר הצדיק הזה, ואני מעיד בפניכם, הייתי בציון הקדוש של הרב הקדוש הרבי הרמב"ם המוכיח, בבעל התולדות יעקב, מפולנה, היינו שמה, על הציון הקדוש שלהם, יש שמה שלושה קברים. שני הקברים של הרבנים. אז זה, תראה מה, שעת יצאה נשמתו בתארה, תראה, למה סיפרנו את זה? סיפרנו את זה בהקשר של שליטה של, של צדיקים על עצמם אחרי המוות. רבנו ארי יכל לשלוט על עצמו אחרי המיטה. הוא נכנס לתוך המקווה, עומד, והוא טובה לבד. תבינו מה זה. זה פלא פלאות. זה רק להבין מה זה מעלה של הצדיקים האלה, אי אפשר להבין בכלל. זה, תראו מה זה החכמים, קדושים, אדם ש... מה הפירוש? הפירוש הוא כאשר האדם הוא מתנתק מהחומר. כמה שהאדם הוא מתנתק יותר מהחומר, ככה יש לו שליטה יותר על החומר, אפילו אחרי המאה ה-20. מה רבי אליעזר בן הורקנוס? ירושלמי מסכת שבת, פרק ב', ועוד. גם בגמרא בבבלי מסכת סנהדרין דף ס"ח, מסכת סנהדרין דף ק"א, ועוד ראינו בכמה מקומות. ראינו איך שרבי אליעזר בן הורקנוס, מה עשה ביום הסתלקותו? מה עשה? היו באים התלמידי החכמים יושבים אצלו, והיו יושבים לו, והיה עולם התורה, היה עטור בטלית ותפילין. זה חכמי ישראל, שהם גם אפילו בזמן ההסתלקות שלהם, מה הם עושים? יושבים ועוסקים בתורה. גם במדרש רבה בפרשת אחרי מות, גם כן מובא. מובא כמה וכמה מעשיות על כמה מהאמוראים הקדושים וחכמי ישראל, שאיך הם שלטו על עצמם אפילו אחרי המוות. זה מראה לך כמה שהכוח של האדם, כמה הוא יכול לשלוט על עצמו, זה אי אפשר להבין. אם זה אחרי המיטה, הם הצליחו לשלוט על עצמם, מה תגיד בחיי חיותם, איזה דברים גדולים הם יכלו לעשות. אם אחרי המיטה, תראה מה הם יכולים לעשות, לקבור את עצמם. משה רבנו, אליבא דמאן דאמר בספרי, יכול לקבור את עצמו. אז מה נענה ענן בתרי? מה נענה ענן בתרי? תראה איזה גדולים, איזה ענקיים היו התנאים, איזה ענקיים היו הקדושים האלה. זה רק בא ללמד אותנו, מה זה נקרא עסק התורה? זה יום המיטה שלהם ללמדו תורה. תגיד, מה האדם כשהוא חי, כשהוא בריא, כמה הוא יכול, כמה הוא יכול לשבת ולעסוק בתורה? כמה הוא יכול לשבת ולעסוק בתורה? תאר ליבנו לעובדך באמת. ותאר ליבנו לעובדך באמת. זה במדרש רבה פה, מובן. אני לא רואה את זה לפומרי אתה, כי אני ראיתי בנוסח אחר, בסוג אחר, אבל אנחנו נראה את זה בעזרת שם, אנחנו נמצא את זה. בכל אופן, זה כתוב מפורש במדרש, שממש מיטתם של החכמים פשוט עלתה, וככה לקחו אותם. אז נחזור לשאלה של הכסף משנה. מה אמר הכסף משנה? שבשעת יציאת הנשמה, מה דנים אותו? כלא בשמיים. ומה שאלנו? איך לא בשמיים? לא בשמיים מי? זה הקדוש ברוך הוא לא בשמיים מי. לא בשמיים מי, פמלה של מעלה לא בשמיים מי, אבל בשמיים אמרו של כל בשמיים. אז אני יכול לתרץ תירוץ אחר, בגלל חומר הקושייה, שזה שאמרו בשמיים שללכת לפסוק כמו רב אמר נחמני, זה עצמו לא בשמיים מי. אבל זה תירוץ יפה, הכסף משנה אבל לא תרץ ככה. למתונד הכסף משנה צריך להסביר כך, שברגע שהאדם בשעת היציאת הנשמה שלו כבר, בטל ממנו החושים החומריים,
הנשמה שלו נדבקת למעלה ביוצרה, הוא כבר מרגיש התעלות רוחנית עצומה מאוד, מה שהצדיקים, כל אדם בפרט צדיק, הוא מרגיש התעלות עצומה מאוד מיוחדת בשעת ההסתלקות, ויש לו תענוג ומתיקות עצומה. באור האלוקי ששופע עליו, בפרט אם הוא רואה את הצדיקים ואת מראה השכינה ואת המלאכי השרת וכל אותם נשמות של צדיקים שבאים לקבל אותו והורה וסבא וזקנה וזקונותיו, אז הוא אדרבה, הוא מרגיש התעלות ביום ההסתלקות שלו. לכן הזוהר קורא לזה יום עבדי נשמת, אתם זוכרים? יום השם קורא לזה הזוהר בפרשת ויחי, או על יום המיטה, יום הוויה, יום השם. למה? כי יש התעלות באותו היום הזה כביכול למראה השכינה. לכן הסברנו שלא היה חשש שלו בשמיים, למה? לכן זה כן נקרא לו בשמיים. למה זה כן נקרא לו בשמיים? למה? כי כבר הוא לא שייך לפה לעולם, הוא כבר שייך לשם. אם כן אימנו בזה, חשבתי לתרץ את השאלה שהרבה שואלים אותה, איך מצינו על הרבה מגדולי ישראל שהיו ביישוב הדעת ובשעת יציאת נשמה שלהם, ביקשו לברך שהכל נהיה בדברו, ולא ברכו ברכה האחרונה ואמרו, ברכה האחרונה נברך בורא נפשות רבות בברכת תחיית המתים. תחיית המתים נקום, מה נברך? בורא נפשות רבות. יש כמה ברכות שברכו בברכת תחיית המתים, זה אחת הברכות. אז כולם שואלים, איך יכול להיות? איפה, מה עם ברכה האחרונה? אז אתה יכול להגיד איך היא תמצא לו, עליהם זמן לברך, לא זה, לא שטור. במקום, באנוסים, אתה יכול להגיד, לא. ואנחנו הולכים לפי השיטה, ששטור רביעית, והיו בפוקוס, ועוד אמרו אחר כך קריאת שמע. למה לא ברכו בורא נפשות? לפי זה זה מובן, לפי הכסף משנה. כי הכסף משנה אומר שבשעת יציאת נשמה הם כבר לא שייכים לעולם. הם שייכים לשמיים. אם הם שייכים לשמיים, אז זה בכלל לא חייבים לברך. אין בעיה. אבל אתה רוצה להגיד למה הם ברכו שהכל? אני רוצה להגיד לך, מה שהם ברכו, ברכו. אתו אליהו הנביא שבירך, לא יכול לברך, הוא מברך. אבל להגיד, לחייב אותם לברך בורא נפשות, זה הם לא היו חייבים. זה תירוץ נחמד, לא שאמרתי שזה גלט גלט. לא הכי מאדרין, אבל זה תירוץ נחמד, בתור חמוד להגיד את זה, זה מאוד חמוד להגיד את זה. בכל אופן, מה ראינו? ראינו פה שמה שהרמב״ם כותב, שעסק התורה, שצריכים לעסוק בתורה, בטח כל יום, בטח כל שעה, בטח כל הזמן, אבל הרמב״ם לימד אותנו פה יסוד גדול. עד מתי חייב אדם ללמוד תורה עד יום מותו. כלומר, אז לא רק, לא מבעיה שאנחנו צריכים להשתדל ללמוד תורה כל הזמן, כמה שיותר להוסיף בתורה, כמה שיותר. אנחנו הולכים לקבל את התורה עכשיו. הולכים לקבל. אתה רוצה לקבל תורה? כותב בספר תולעת יעקב בן גבאי, גדולי רבותינו המקובלים היה. בעצרת נידון אדם על פירות האילן, בחג שבועות דנים את האדם כמה תורה יהיה לו. כמה תורה יהיה לו. ואני אומר לכם, פירושו של דבר שבעצר, וככה שלה הקדוש אומר, בעצרת נידון על פירות האילן, אבל אני אומר לכם דבר גדול מאוד, תזכרו אותו. הוא פשוט, אבל זה כל כך נכון וכל כך אמיתי. מי שיבוא לשבועות רק כשהוא למד תורה בליל שבועות, או אפילו למד תורה ביום וחושב שבגלל זה יגזר עליו הרבה תורה, מחילה. לא זו הדרך. כי זה טעות. אלא בשביל להגיע למתן תורה אמיתי, לקבל תורה, זה תלוי בימי העומר, ולא סתם הרשש כותב שהכל תלוי בימי העומר כל השנה כולה. ומה ההסבר בזה? זה ההסבר. כי אם אני 49 ימים האלה יותר לומד תורה, יותר מתחזק בעבודת המידות. הנה עכשיו היה לי היום עבודת מידות מאוד יפה. ביזדי, מי שראה היום את השיעור, הוא יודע מה היה שם היום בשיעור. יש שם איזה אחד מסכן, יש לו בראש קוקו קצת. אז היום איכשהו בא לשיעור, הוא לא בא דווקא לשיעור שלי, הוא בא לכל מיני לפעמים, פה שם, הוא מסכן. הוא מעבול קצת. איכשהו בא לשיעור, טרח, אולי בחמישה לשש משהו כזה, טרק, מחבט על המיקרופון, מחבט על המקול. בקיצור, נהיה שם איזה מאומה, אז מה הוא הגבאי, ישר הגדיל, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אין לי תשע... אמרתי להם, תעזבו אותו. עזבו אותו, בסדר, עזבו אותו. והיה עוד משהו, וזה לא פעם ראשונה,
שהוא מתנהג, לאו דווקא, השבוע שעבר הוא נתן סתירה לגבי שם, תבינו לבד כבר, הוא אדם לא שפוי. אבל אני הרי אני יכלתי הרי ברגע אחד לבוא ולהגיד, תוציאו אותו מפה, באותו שנייה היו באים כמה טראק, הכל היה בסדר, הכל היה מסתדר. אבל זה לא חוכמה, זה לא העיר, עבודת מידות, השבוצה עד רבה. תוריד למה מי אתה, תוריד את עצמך ותשפיל את עצמך, ועד רבה, והשם שמח בזה. זה הדרך, עבודת מידות. זה ימים האלה, ימים של התחזקות בקניינה של תורה, עבודת מידות, ולהתחזק בביטחון בקדוש ברוך הוא. יום אחד בא מישהו לרב, אמר לו, הרב, אני צריך ישועה. צריך ישועה, היה צריך איזו ישועה בעניין גדול מאוד. בעניין של רפואה. והיה תור, מגיע לרב, היה תור. אז הוא בא לשמש, אומר, תעשה טובה, תכניס אותך, אני לא יכול להכניס אותך, ואני אבקש בשבילך. נכנס לרבי, אמר לו, כבוד הרב, כך וכך העניין. פלוני אלמוני. אמר לו הרבי, לך תגיד לו שיתלה את עצמו. שיתלה את עצמו. שיתלה את עצמו. הגבאי לא היה מסוגל. מה השמש לא היה מסוגל להגיד כזה דבר לבן אדם? מה לך תתלה את עצמך? מה? מה זה לך תתלה את עצמך? עובר חצי שעה, הוא דופק לו. עוד חצי שעה, עוד שעה, אחרי כמה שעות, ראה, אלוהים לא מסוגל. פתח לו השמש את הדלת, אמר לו, אני מתנצל, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל הרבי אמר להגיד לך, לך תתלה את עצמך. אתה רוצה באמת לדעת מה הרבי אמר? לך תתלה את עצמך. אמר, טוב, יש לך מפתחות? הוא לא הבין מה. אמר לו, איזה מפתחות אתה רוצה? אמר, זה מפתחות של בית הכנסת. הוא לא יכול לסרב, הרבי אמר שהוא יתלה את עצמו, הוא רוצה מפתחות של בית הכנסת, מה אני יכול לעשות? הלך, הביא לו מפתחות. הביא גמרא מנחות. הלך, טוב. הגבאי מאוד פחד, מה הולך עכשיו לעשות? הלך, נכנס לעזרת נשים, מלמעלה, מסתכל מה הוא עושה. הוא רואה אותו, פותח את ה... ב-12 בלילה, פותח את ההיכל, בוכה, בדמעות שלי, של הקדוש ברוך הוא, שהציל את הבן שלו, צריך רפואה, צריך ישועה גדולה מאוד. בוכה ממש, דמעות שליש. לא יודע מה לעשות. נגמר, ככה אחרי איזה שעה ככה שהוא בוכה ומלא את הכל בבחיות, הוא קם בא אליו, אומר לו, תגיד לרבי, שאני תליתי את עצמי. הוא נכנס, בא לרבי, הוא אומר, הרב, הוא תלה את עצמו. אתה בטוח? אבל הוא לא יודע, הרב, הוא אומר שכן, אבל לא יודע, אני לא רואה שהוא תלה את עצמו. ראיתי אותו בבית הכנסת, הולך, עוזר, לא ראיתי שהוא תלה את עצמו. אמר לו הרבי, לא הבנת, החסיד שלי הבין מה התכוונתי, אתה לא הבנת. אבל אני אסביר לך. אמר לו, כתוב בגמרא במסכת מנחות דף כ"ט עמוד ב', אומרת הגמרא, כל התולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא. הירא לו מחסה בעולם הזה ולעולם הבא. אדם שהולך עם ביטחון בקדוש ברוך הוא, תולה את עצמו. על מי? על בורא עולם. כשיש בינך לבין אשתך אהבה. אם יש לה קושי, מה היא עושה? היא נשענת עליך. היא רוצה להישען עליך. אין לנו להישען אלא על מישהו בשמיים. זאת אומרת. תולה ביטחונו. כשאמר לו הרבי, לך תתלה את עצמך. הוא לא אמר לו, לך תתאבד. לך תתלה את עצמך, תתלה את עצמך בריבונו של עולם. אתה בא אליי יותר מדי פעמים לבקש ישועה, באמת אני לא יכול לעזור לך רק בורא עולם. אני רוצה להדריך אותך שיהיה לך ביטחון מוחלט רך, ורק בורא עולם יכול לעזור לי. שום כוח, אין שום כוח בעולם, רק הקדוש ברוך הוא. כל התולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא, הרי לו מחסה בעולם הזה ולעולם הבא. ותדעו לכם שרבותינו אומרים פה, המפרשים מסבירים פה על הגמרא, הביאו ראיה. שמזה שהגמרא אומרת, התולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא, הרי לו מחסה בעולם הזה ולעולם הבא, יוצא שאדם שיש לו ביטחון בבורא עולם, זה לא מציל אותו רק בעולם הזה, אלא יש לו מחסה אפילו בעולם הבא, ולדעתי זה המקור לברדיץ' עובר, ולכל הצדיקים שאמרו, רבי אלימלך מליז'נסק שאמר שלא יהיה גוג ומגוג, וכל מיני צדיקים, חסידים גדולים, רבנים עצומים שאמרו, שאנחנו בטוחים שלא יהיה, מה הפשט בזה? אז אמרו, כן, אז אמר אותו צדיק, אמר רבי אלימלך, אמר, נכון, הוא אמר, הוא אמר, למי שמאמין שהוא, שכבר לא יהיה גוג ומגוג, אז הוא ינצל מגוג ומגוג, ואז הוא לא יהיה בגוג ומגוג. אבל מי שלא מאמין שזה, אז הוא יהיה בקלחת של גוג ומגוג. זה, לדעתי המקור זה פה בגמרא. כי התולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא, בביטחון בבורא עולם, אז מה הוא זוכר? הוא ממשיך עליו חסד. כי הבוטח בהשם חסד הסובבנו. אז ימים כאלה, ימים קדושים, שאנחנו לומדים תורה,
אנחנו רוצים להוסיף בתורה, בקניינה של תורה, אבל באיכות. ללמוד תורה בטהרה, ללמוד תורה ביראת שמיים, ללמוד תורה עם מחשבה שהתורה באמת מקדשת אותי, והתורה היא מקרבת אותי לבורא עולם. כמו שהרמח"ל כותב שהנשמה מתחברת לבורא עולם בשעת לימוד התורה. איזה אינפוזיה! עכשיו באנו היום לשיעור, השיעור הזה הוא מציל אותי, הוא מחיה אותי. הוא נותן לי כוח, הוא מבין מה זה ערכה של תורה, אני מבין כמה הם תנאים, אמוראים, קדושי עליון. ויש עוד הרבה בחז"ל. מה אמרו? שחייב אדם ללמוד תורה עד יום מותו, וכל זמן שלא יעסוק בלימוד הוא שוכח. מה אני יכול לזכות? אני יכול לזכות להיות בן אמיתי של בורא עולם. מה זה הגמרא אומרת שם בכמה מקומות? ברכות י"ב למשל. אמר לי, בר אריה, בוא ואם הלך, מילתא דאמר אבוך. בוא, בר אריה, בוא, בן תורה. מה זה בן תורה? בן של התורה. אתה יודע מה זה להיות הבן של התורה? אתה יודע מה זה להיות הבן של התורה? איך כתוב בפסוק? אישה כי תזריע והלידה זכר. אתם מכירים את הפירוש שלי? אישה זה התורה. במוצא מ"ג. כי תזריע, אז והלידה זכר. כי תזריע, שאתה לומד את התורה, אתה לא לומד אותה יבש. אלא כמו שהבאנו מרש"י בבמות ק"ז, לומד אותה ונותן את הפנים שלך ומתייגע לתורה. אישה כי תזריע, אז מה עושה התורה? היא כביכול, היא מזריעה לך חידושי תורה. ועל ידי זה, ועל ידי זכר. ממילא יש לך זיכרון בתורה. ממילא תזכה לתורה. ממילא תזכה לזכירת התורה. זה הפשט, לאוק מגרסה, סייעתא דשמיא. וכולם רוצים, כולם רוצים לזכור, וכולם רוצים לגדול, וכולם רוצים להתעלות, וכולם רוצים להרגיש, וכולם רוצים חשק, וכולם, וזה טוב, מגיע לכל עם ישראל, כי אנחנו בנים של השם. אבל צריכים להתאמץ. צריכים להתאמץ בשביל תורה. בשביל לקבל חג שבועות שמח, זה לא רק לאכול יופלה ואקטימל וכל מיני דברים חמודים שיש שם היום. ראיתי פרסמו, אני לא יודע מה, אבל ראיתי מישהו הביא לי בשבת הגדול בדרשה, אז הביאו לי בדימונה איזה חסיד אחד בא לשיעור, חסיד גור, אז הוא אמר לי, אתה דיברת על כשרויות קצת, אז בוא תראה כמה יש בתנובה. הוא הראה לי 280 סוגים של חלבי שכבר ייצרו, שקשרים לפסח. אז מה שלא קשר לפסח, עוד יש עוד דברים. רק מה שהיה קשר, 280 סוגים יש. אתה בא למכולת, כמה אתה רואה? 40, 50. אבל לך לסופרים גדולים, שיש שם, הוא אומר, יש לי את זה בבית. הוא הביא לי את המכל של תנובה. 280 סוגים הלווי יש. אדוני, אתה יודע מה הפירוש? יש עניין לטעום מכולם. נראה מתי, נראה איזה גלגול נעשה את זה. בכל אופן, יש דברים טובים. לא, יש דברים יותר מדי, אבל יש דברים טובים. 280 סוגים. גימטריה בדיוק זכור לטוב. אז מישהו שאל אותי השבוע, היה לו ברית, אז הוא אמר שהוא... זה בבוקר, אז הוא רוצה לעשות חלבי, אם אפשר לעשות. אמרתי לו, כתוב, אליהו הנביא, זה ברית מילה. זכור לטוב, זה 280, יש 280 סוגים. אתה רוצה. לא אם אתה מביא 280, לכולם יוצאים את דחובה. ובדיחותה. יוצאים את דחובה, אתה מסופר אומר שזה בסדר. בכל אופן, תראה מפה, כמה חשיבות, שבועות, זה לא רק מאכלי חלב, אלא מאכלי חלב זה פנימיות. מאכלי חלב זה להבין שכשאדם הוא שותה את החלב, הכל, מה זה החלב? הכל הוא לבן, הוא נקי, הר גבנונים, הר גבנונים. אדם לומד תורה, הוא מתנקה, הוא נטהר, הוא מתקדש, הוא מתעלה, הוא מזדכך, הוא מזדכך, כי התורה היא מזככת את האדם. אז זה הזכות שלנו, שהיום למדנו, על עסק התורה עד יום המיטה וביום המיטה ועד בכלל. וראינו מה הכוח של החכמים, מה הכוח של החכמים. איזה כוח יש לחכם שיושב לומד תורה, שהוא כל כך מתקדש עד שאפילו אחרי הסתלקות שלו, הוא יכול להתעלות. ויש כזה, על בעל התניא יש כזה דבר, על המגיד ממזריש ועוד. לכן, אני חושב מפה להליץ קצת על הסיפור, ובזה נסיים היום, על הסיפור שהיה עם מארי אסד. אם כי שלמעשה אנחנו לא ממליצים את מה שהם עשו, ואותם אנשים שנספר עליהם הם נפגעו מזה ברמינן, אבל אני רוצה להליץ עליהם, לסנגר עליהם בשמיים. יש עניין לסנגר, אתם יודעים שאנחנו אוהבים לסנגר. היה מעשה בזמן הגאון רבי יהודה אסד עליו השלום. רבי יהודה אסד הוא היה אחד מגדולי ישראל, הוא היה תלמידו של החתם סופר, מגדולי גדולי תלמידיו, היה עמוד ההוראה של הדור, ממש ככה. התשובות שלו הן פלפלאות, והוא לחם כמו אש נגד המשכילים, היה
יש ממנו תשובות, יש לי אותם בבית. שוט מריאסה. לא על התורה גם, דיברו למריאסה. אם אתם מכירים את הסיפור עם אותו יבא ממרוק, אתם מכירים? עם המלך? מכירים? טוב, אז אי אפשר עכשיו, זה לא הזמן. יש עליו הרבה סיפורים מופלאים, משהו לא יאומן כי יסופר. הוא הראה למלכות שבאו המשכילים ויצאו נגד החליצה. למה חולצים? אשכנזים הם חולצים, הספרדים הם יבנים. במילה. אז כשהוא, המשכילים יצאו נגד זה, אז באו למלכות, מה זה ישעיהו, מה זה וחל, מה, ירוק ירק בפניה. לא מתאים, מה זה ירוק ירק בפניה? הוא אמר לו, תבוא פעם, כשיבוא חליצה אני אראה לך. וכשהיה פעם אחת מעשה חליצה בעיר, מרי אסד עשה מה שעשה, פעל מה שפעל, והראה למלכות, הראה להם שרואים ברוק של הירוק ירק בפניה, של היריקה, בחליצה, רואים שם בדיוק את הדמות של הנפטר. סיפור ארוך, לא ניכנס לזה עכשיו. בכל אופן, הסיפור מעשה היה ככה. מרי אסד כל ימי חייו, רצו לצלם אותו והוא נמנע מלצלם. יש הרבה צדיקים בדורות הקודמים שלא, גם אז לא היה כל כך הרבה פוטוגרפיה, אבל גם מי שכן היה לו, וזה, הרבה נמנעו מלהצטלם. אחרי שהוא נפטר, התלמידים שלו הלבישו אותו בגדי שבת, בגדים יפים, בגדים נעים, רחצו אותו, שמו לו בגדי שבת, והושיבו אותו על כיסא, פתחו גמרא וסטנדר, והביאו צייר מומחה, יש כאלה מומחים, יודעים צייר פנים, צייר אותו אחד על אחד. והפוסקים, מסדי חמד ועוד, הם דנו האם מותר לצלם אדם אחרי פטירתו. למה שיהיה אסור? כי קיים עלן שיש איסור הנעת המת. אז אם יש איסור ליהנות מהמת, אז אולי גם צילום לצלם את המת, זה בכלל זה. אני כמה פעמים היה, אתה זוכר אז שהמתחה נפטרה עליה שלום. אז הדוד, הוא אח שלה? ההוא שמאבני. מגיבת אבני, זה אח שלה? בן דוד שלה? מה, כמה זמן? אבל 11 שנה? אז הוא, אני זוכר שהיינו שם, אז כשחמתו נפטרה, עליה שלום, אז אני זוכר שהוא בא, דוד, אחד המשפחה, אז בשבעה הוא בא, אמר לי, כבוד הרב, בוא תראה, תראה את שעת המיטה שלה, הנה אני צילמתי. ישר אני עושה סטרה, אמרתי לו, לא, אני לא רוצה להסתכל. חוץ מזה שזה אישה, זה עוד עניין, אבל לא רציתי להסתכל. למה? כי יש מחמירים בדבר הזה שזה בעיה. לא ניכנס, זה באמת, זה סוגיה הלכתית, צריכים ללמוד אותה. האם מותר לצלם מת אחרי מותו או לא? הם למה עשו את זה? הם היו תלמידי חכמים, הם לא היו מה בכך. הם לא היו כתיל קנש בקובץ ולקט יוסף על זה. הם סברו שיהיו והיו עיניך רואות את מוריך, והם רוצים שלהם זיכרון של... של הרב שלהם לכל החיים, ועד היום יש את התמונה הזו. לא רק שם, גם הגאון, רבי שלמה דנה, שהיה בטוניס, היה גאון עולם, גם אותו צילמו אחרי מותו, היו כמה חכמים שצילמו. כל מי שהיה שותף בעניין הזה שהלבישו את הרב מרי אסד אחרי מותו, וככה הניחו את גופתו הקדושה, אחרי, הם התכוונו לתועלת, שבו אני חורת את מוריך. כולם בר מינה נזוקו באותו שנה. ואף על פי שיש גרסה שאומרת, כך מורה בכתבי הסטייפלר, שהם עשו את זה לטובת אמרי אסד, כי היה לו בנות מבוגרות שהם לא התחתנו, ואז הם אמרו, אנחנו נעשה תמונה, ומי שירצה להתחתן עם בנותיו, יקבל את התמונה הזו, וזה נצרך נדיר. הם עשו את זה כביכול לטואלט. יש גרסה שאומרת בגלל בנותיו המבוגרות, יש אומרים בגלל שהם רצו שיהיו ואין אחרות את מוריך. כולם לזוק. ואני חושב לסנגר עליהם קצת. אם מותר לסנגר, אני חושב שמותר לסנגר עליהם. אחרי מות קדושים אמור. כי מה אמרנו עכשיו? שאחרי ההסתלקות שלהם, מה אמרנו? כן, כן, לא זה. אני חשבתי לסנגר עליהם, רוצה לספר לכם מיד את הסיפור, כי אצלי זה היה מושכל מובן מאליו, רוצה לספר לכם. בכל אופן, רציתי לסנגר עליהם איזה סנגוריה, לפי מה שאמרנו מקודם, שאדם צריך לעסוק בתורה, לא זוכר מה רציתי להגיד, אבל אני צריך לשמוע את מה שאמרתי כמה רגעים לפני, ואז אני אזכור מה שאמרתי. על כל פנים, ככה השם רצה, זה הכי טוב בעולם, על כל פנים תראו כמה שליטה של צדיק אחרי הסתלקותו. וכוח, וכל זה בכוח מה? בכוח ביטול החומר.
ומה העצה הכי טובה לבטל את החומר? עד העסק התורה. מי שרוצה רבותיי לקבל את התורה, כולם רוצים, להוסיף בתורה. להוסיף יותר בתורה, להוסיף בלימוד משנה. תתחילו ללמוד משנה, מי שלא לומד, ברוך השם כבר כמה התחילו ללמוד, מתקדמים. עוד פרק, עוד פרק. ללמוד עוד פרק במשנה, עוד פרק במשנה. יבוא יום, תסיים שישה סדרי משנה, אבל לא מגיע לך לסיים שישה סדרי משנה. אבא שלי אמר לי שהוא כמה פעמים כשבא לבבא מאיר, עליו השלום, הוא ראה את בבא מאיר כל פעם, אומר, כל פעם שבאתי, הייתי רואה אותו לומד משניות עם קהתי. כל הזמן, ככה אמר לי בא מורבי, שיהיה בריא. הוא אומר, כמה פעמים באתי לבבא מאיר, כל פעם באתי, ראיתי אותו עם לומד משניות. אז האדם ילמד משנה, יתעלה יותר, ילמד גמרא אחר כך. סיים בבלי פעם אחת, התחיל ירושלמי, גם אם אתה אדם פשוט. התורה היא ארוכה מארץ מדרום המניעה. אם לא היום, ממתי? לא בכל גיל אפשר. כל גיל! יש כאלה הולכים לשיעורי גמרא. זה טוב. אלא מה? שבשיעורי גמרא, בדרך כלל, הם חוזרים על המסכת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה טוב גם, אבל הם אף פעם לא סיימו את הש"ס. צריכים ללמוד בשיעור שהם מסיימים את כל הש"ס בסוף. אם זה דף יומי, אם זה עמוד יומי, אם זה שורה יומית, העיקר לפי סדר. האדם יודע, אני למדתי את כל הש"ס פה בעולם הזה. זכיתי לעבור על כל הש"ס. זכיתי לעבור על כל הזוהר הקדוש. זכיתי לעבור על כל המדרש. זה השאיפה, מכל אחד ואחד. כל אחד ואחד מעם ישראל. והשם מזכה אותנו, שנזכה באמת שהאור, האור הזה של מתן תורה שהולך להתקרב. אתם יודעים כמה אנחנו מתגעגעים להגיע ליום הזה. כמה אנחנו מתגעגעים להגיע ליום כזה קדוש. זה הכל תלוי אבל עכשיו. אם אנחנו עכשיו נכין את עצמנו יותר, עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, ונקנה עוד קינן של תורה, כשיבוא יום הדין של התורה ביום חג שבועות, פרח, הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו בעזרת השם אור של תורה ושפע של תורה, שבעזרת השם נקדש את החומריות ונתעלה בתורה, ובזכות התורה נגלים, מהרה יקבצנו בעזרת השם ארבע כנפות הארץ, אשתה בעגלה ובזמן קרים, ונאמר אמן ואמן.